אז מה השאלה שלך לגבי נושא של קבלת החלטות? תסביר את השאלה. לא רק מקרה? למה אני רוצה שתסביר את השאלה? לא רק מקרה. למה אני רוצה שתסביר את השאלה? כן. תחשוב, בוא נשאל, למה אני רוצה שתסביר את השאלה? כדי שאין לי זמן לנוח קצת עד שאני צריך להתחיל לדבר. כן. גם לתאר את המקרה. טוב, נחתי. טוב, לא, תסביר, שיהיה פורמלי כזה, שיהיה מבנה, נו. מה ש... לא, לא צריך מקרה, תסביר את השאלה הכללית, אחר כך ניכנס פנימה. כן. השאלה הכללית היא שאם יש לי שתי אפשרויות שבעיניי פחות או יותר שקולות, איך אני מקבל החלטה? את יש אחד האפשרויות ואני מרגיש עם זה שלם. אוקיי, עם אחת האפשרויות אתה מרגיש שלם? איך אני מקבל החלטה ואני מרגיש שלם עם אחת האפשרויות, למרות שיש שתי אפשרויות. אוקיי, הוא נמצא כרגע, סתם, לא, מישהו נמצא בקשר עם מישהי והוא צריך להחליט, לחתוך או להישאר, או לפתח את הקשר. צריך בסוף להחליט. בוא נגיד לדוגמה, יש רכבת, אתה צריך להחליט לעלות או להישאר פה, אתה לא יכול לעמוד בדלת. בדלת אתה אחרי, יש תאונה. עכשיו, ויש לך שיקול לעלות לרכבת ויש שיקול לרדת מהרכבת. אם עכשיו, אתה לרכבת. אה? אם אתה לא לרכבת. כי גם לא להחליט. בסדר. בסדר, אבל זה החלטה. החלטה. לא צריך. עכשיו, המהות שלו זה בעצם איך להחליט, איך לקבל החלטות. עכשיו, לכאורה. מה האינטרס הראשי שלך? שתמיד יהיה לך טוב. זה האינטרס הראשי. אז מה אתה צריך לעשות? לבדוק מה יהיה לך יותר טוב. עכשיו, ואז תחליט לפי מה שאתה חושב שיהיה לך יותר טוב. עכשיו, למה זה לא תשובה? כי אתה מדבר על מצב שבו אתה רואה יותר טוב את החיסרון בשני הצדדים. זאת אומרת, אם מביאים לך שקל, מביאים לך 100 שקל, זה ברור שאתה לוקח את ה-100. אלא אם כן אתה לא רוצה שישדדו לך, אז אתה לוקח את השקל. אוקיי? בכל מקרה, אין שאלה. עכשיו, זאת אומרת, אם היתרון בצד אחד הוא הרבה יותר גדול מהחיסרון, של, מהחיסרון שלו, כי יש גם חיסרון למאה, כל דבר יש לו חיסרון. אבל אם אתה רואה פער גדול של יתרון מול חיסרון, שם אין שאלה איך לקבל החלטה. עכשיו, מה המקרה השני? אם הדברים נראים לך שווים, גם עם התלבטות. אם שניהם נראים לך גרועים, או שניהם נראים לך טובים באותו מידה, גם עם התלבטות. התרכז טוב טוב. אם מביאים לך, אם יש שטר של 100 ושטר של 100, אומרים לך איזה אתה רוצה? לא, תביא לי, זה לא משנה, מה זה משנה איזה. זאת אומרת, אם נראים לך שווים, גם אין בעיה. עכשיו, אם נראה לך ששניהם גרועים בכל מקרה, גם זה לא משנה לך. השאלה היא זה מה אתה עושה כששניהם נראים לך שווים, אבל לא בגלל ששניהם ממלאים את רצונך, או בגלל ששניהם לא ממלאים את רצונך, אלא במובן שבכל אחד יש יתרון וחיסרון, ופה אתה מוותר על היתרון הזה למען החיסרון הזה, על החיסרון למען היתרון ולהפך. אתה מבין את הנקודה? זה לא חיסרון. טוב, כן. רגע, יש מצב שווים שזה לא משנה, ויש מצב שווים שזה כן משנה? כן. יש מצב, יש מצב אחד, יש מצב אחד, יש מצב אחד שבו היתרון גדול פי 100 מהחיסרון. זה אין שאלה. יש מצב שבו שניהם נראים לך שווים, או שווים במובן של שניהם טובים באותו מידה, או שווים במובן שניהם גרועים באותו מידה, אבל במובן של שניהם יעשו אותי שבע, או שניהם ישאירו אותי רעב. במובן הזה. יש שתי ארוחות, אתה אומר, אני רוצה להיות שבע, לא משנה מה אני אוכל, אני אשבע, יש לך שתי מנות, מה אתה רוצה? אם כל מה שאתה רוצה זה להיות שבע, לא מה אכפת לי מה אני אוכל, ואם אתה יודע שבכל מקרה אתה תישאר רעב, אז לא הכוון משנה מה אני אוכל, אני רק רוצה לשבור את הרעב, לא אכפת לי אימא, כי בכל מקרה נשאר אל. אבל מה קורה אם אתה מגיע למצב שהם שווים, או כמעט שווים, או שווים, אבל לא שווים במובן של שניהם טובים עבורי, שניהם ימלאו את רצוני, או שניהם בכל מקרה לא ימלאו את רצוני, אלא שניהם שווים במובן של זה ידפוק אותי מצד אחד וזה ידפוק אותי מצד אחר. אז אתה עם מזל. מאיפה אתה רוצה לחטוף את המכה, אה? אז אתה עם מזל, אבל ככה אתה בוחר, לא? לא, בהנחה שאתה צריך לבחור, עכשיו יש שתיים. נכון. הנה, בוא ניתן את הדוגמה. צריך לפרוט את זה. אה? צריך לפרוט, כמה יש יותר בחיסרון, כמה יש פה... ואם הוא פרט את זה, והגיע למסקנה שיש אותו דבר. הוא לא מצליח לראות הבדלים. אתה אומר לו, תבדוק מה יותר טוב. לא מצליח לראות הבדלים? כן, אתה אומר לו, תבדוק, תראה מה יותר טוב. נכון. תעשה בדיקה, תראה מה יותר טוב, תיקח את יותר טוב. אבל הוא אומר, אם הוא... זה נראה לו שהם דומים, כמעט אותו דבר. אז
מאיפה הוא לוקה פה? במה הוא לוקה? אני אתן לך דוגמה אחרת. גם באותו יש בעיה. אתן דוגמה אחרת. נגיד אתה לוקח את הרהיטים פה וסדר אותם. סדר אותם. עכשיו נגיד שהוא בראש שלו רוצה לסדר אותם לפי שהוא יוכל לראות טלוויזיה הכי טוב. נגיד שזו המטרה שלו. עכשיו יכולות להיות כמה אפשרויות. אפשרות אחת אומרת, לא משנה איפה אני אשים את הקורסה, אני אראה טלוויזיה אותו דבר. זאת אומרת, כל האפשרויות טובות באותו מידה. אפשרות נוספת אומרת, לא משנה איפה אני אשים את הקורסה, בכל מקרה אני לא יכול לראות טלוויזיה, נמצאת בקומה למעלה. אז זה גם לא משנה איפה אני אשים את הקורסה, בהנחה שזה הפרמטר. אפשרות נוספת אומרת, תראה, מפה אני אראה בזווית כזאת, מפה אני אראה בזווית כזאת, באיזה זווית לשים. כאילו בכל אחד מהם יש יתרון וחיסרון, אתה לא יודע, אתה אומר, אם אני יושב פה, אני אגיד למה אני לא רואה שם, אם אני יושב שם, למה אני יושב פה? אני עדיין לא יודעת עם השאלה. איך להחליט? מה זה להחליט? אם הוא חושב שיש פה יותר מחיסרון, ופה יותר מחיסרון. אז? אז. אז שניהם שווים. ואז הוא יתבחר, מה שאתה רוצה? לפי ואיך הוא ידע מה לרצות? לא משנה, מה שתבחר. מה שתבחר, זה לא משנה. תבחר, מה שתבחר. זאת התשובה שיש לך לתת לו. אבל שני דברים שווים, מה תיקח? שתי חוצות צהובות. לא, אבל שניהם גרועים. שניהם גרועים באופן יחסי. לא, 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 רגע, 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 תעצור, תעצור, תעצור. אם אתה אומר, לא משנה איפה אני אשים את הקורסה, בכל מקרה אני אוכל לראות את הטלוויזיה. תראה, יש דוגמה, נגיד שהטלוויזיה נמצאת פה, ואתה רוצה לשבת ממול, אז הוא אומר, אם אני אשים שם, אני לא אראה טוב, אם אני אשים פה, אני אראה טוב. אז יש יתרון ברור, אז אתה הולך אחרי היתרון הברור. נכון. עכשיו אם לדוגמה נגיד לטלוויזיה בחדר שני, אתה אומר, טוב, מה אכפת לי איפה אני נמצא? רק בשביל הטלוויזיה, אבל הטלוויזיה נמצא בחדר שני, אז זה לא משנה איפה אני אשים. ואם הטלוויזיה נמצאת במרכז, ואתה אומר, רואה ימין או שמאל, וזה נראה אותו דבר, אז אתה אומר, מה זה משנה איפה אני אשים ימין או שמאל? זה אותו דבר. נכון. אותו דבר. זאת אומרת, יש שניהם ימלאו את רצוני, ואז אין התלבטות, יש שניהם לא ימלאו את רצוני, ואז גם אין התלבטות, ויש אחד יותר טוב מהשני, וגם אז אין התלבטות. הקונפליקט מגיע ברגע שאתה יודע שאתה הולך לוותר על משהו למען משהו. הקונפליקט מגיע ברגע שאתה אומר, אם אני אשים פה, אני אוכל לראות, יש יתרון, אבל אז אני אסבול משהו אחר. ואם אני אשים פה, יש יתרון, אני אסבול משהו אחר. יתרון וחיסרון. בכל בחירה באתי לך את זה. לא. למה לא? הנה, עכשיו נמדתי לך דוגמה. כי יש בחירות שיש יותר יתרונות יחסים. עשי לך, אבל הבחירה הזאת. אבל הוא אומר שמבחירה שמנת היתרונות שווה, כמובן את החסרונות שווה. אז זה לא משנה מה שתיקח. זה לא משנה? אבל איך, מה לעשות? הוא מדוכא, מה לעשות? מה, אבל אם שניהם שווים. אם שניהם שווים. זה לא תלוי סיטואציה. תסביר לך. אתה שואל, השאלה, מהות השאלה שלך, הסכן? יש לו שאלה אחרת בכלל. זה בכלל, איך מאחד יש שניים, זה מה שאתה שואל. מה זה? אתה לא הבנת. אתה לא הבנת. איזה שווה. אתה לא הבנת. הוא הולך לכיוון אחר. הוא הדבר משהו נכון, אבל אתה לא הבנת מה הקרה שלו. נכון, אבל יש פה שאלה אחרת. מי הבין את השאלה? תסביר את עצמך. לא הבנתי, אז לא הבנתי את השאלה. הוא הוסיף מילה בשאלה, הוא הוסיף עוד מילה בשאלה. איזה מילה הוא הוסיף? אה, איזה מילה הוא הוסיף? לא, יש לו מהות, יש לו שאלה מהותית בסיפור. אוקיי, מה עושים? בוא נשמע את השאלה עוד פעם. כן, מה השאלה? לא תהיה אף פעם זה על אותו שאלה. לא, אבל הוא עושים משהו... הוא עכשיו מתוחכם כאילו בשירוב על השאלה. הוא כבר לא באותנטיות שהוא שאל קודם. טוב, בוא תשאל מחדש. כן. באותנטיות זה משהו מעשי. מה השאלה? השאלה היא, יש לך... לא, לא, אל תביא לנו את הסיפור. מה זה הסיפור? בשתי האופציות, בוא תנתח את האפשרויות. אם באחד יש יותר... אנחנו מדברים באופן כללי איך לקבל החלטה. נכון. אם יש יותר יתרון מחיסרון, אין שאלה. נכון. אם אתה אומר, פה זה הרבה יותר טוב, יש אתה נגיד רעב, מביאים לך מנה קטנה, מנה גדולה, מה אתה לוקח את הגדולה? אין שאלה. נניח, אבל כמו? כן. נניח, אתה רעב, בימין, אתה סביך? אתה תמשך את הגדול ולא את הקטן? כן, אתה לוקח את הקטן, כדי להשאיר אותו. לא, אבל יכול להיות שהוא טעימי אותו. לא משנה. לא, השאלה מה אתה רוצה? אבל לכן צריך את זה עכשיו. עכשיו, אם יש בשניהם יתרונות שווים, זאת אומרת, אם שניהם ימלאו את היתרון שלך, גם אין שאלה. נכון. אם שניהם השאירו אותך רעב, גם אין שאלה. אתה אומר לו, תביא מה שיש, לא משנה, בכל מקרה אתה לא בונה עליו. נכון. אבל,
אם אחד אתה אומר אני צריך גם, אני רוצה גם שיהיה בריא וגם שיהיה טעים, זה בריא אבל לא טעים, זה טעים אבל לא בריא, ושניהם אתה תהיה מדוכא, פה תהיה מדוכא למה הוא לא טעים, פה תהיה מדוכא למה הוא לא בריא, מה עושים? אז אתה אומר בוא נערבב, אי אפשר להרבב, אתה צריך להזמין עוד המנה הזאת, עוד המנה הזאת, אין, יש אחד אחרון, עכשיו אתה ועוד מישהו, מישהו צריך, אתה תחליט, אבל אתה חולה, זהו. שם חשובים לי. חשובו לו גם רות וגם... כן. הם חשובים באותו מידה? אותו מידה. אותו מידה זה לא שאלה מדברית. מה אומר? זאת התשובה. זאת התשובה. מה טוב, סיפר לך התשובה שלו? לא, אני לא מבין למה הוא מספר, זה לא מה שדוק אותי, אני לא מבין למה. הוא אומר שהתשובה שלך נשמעת הגיונית, אבל היא לא מספקת אותו, והוא לא מבין למה היא לא מספקת אותו. אני אגיד לך למה. נו. כי זה לא, קודם כל זה לא באמת שווה. למה? אפילו אם זה שווה. אם זה שווה בעיניי. כן, שווה באמת, וזה עדיין לא מספק אותו התשובה הזאת. לא מספק אותו? אני אגיד לך למה. כי זה לא קשור לתשובה. כי זה לא קשור לתשובה, אתה עושה סיפור כאילו. מה לא קשור לתשובה? זה לא קשור לתשובה, איזה תשובה כן תספק אותו. נכון. הוא לא יודע, אם הוא יודע איזה תשובה תספק אותו, אולי השואל. אבל אני רוצה לחזור לתשובה. זה לא, זה לא הבעיה. את בטוחה בזה. את בטוחה בזה. אמרת, אין תשובה שתספק אותו. נראה לי שכן, שאני בטוחה בזה. נראה לי שכן. לא בטוחה בזה, יכול להיות ש... יכול להיות. יכול להיות שהתשובה תספק אותו. יפה. נכון? טוב, אוקיי. יכול להיות, יכול להיות. הוא שאל שאלה אחרת בכלל. מה חסר שם שאנחנו שכחנו לשים עליו את הדגש בשאלה שלו? אתם אחר כך תפעילו את הוידאו מההתחלה ותראו שהוא גם שאל את זה בהתחלה, אחר כך תראו שהוא אמר את זה, לא שאני לא שאל, אפילו הוא לא זוכר מה הוא שאל, אפילו הוא לא זוכר מה הוא שאל, כי זה הספונטניות של השאלה ושם אתה תופס את העניין לך. אני כשהוא התחיל לשאול, אני כבר הבנתי מה הוא רוצה לשאול. הוא לא שאל איך להחליט, יש לו שאלה אחרת. מה אתה זוכר? הוא שאל איך להיות שלם ממההחלטה. זו שאלה אחרת. הוא לא שאל, נכון? כן. לא שאלת איך להחליט. שאלת איך להחליט. אבל אתה שתרדמת אותו, שמעת לך שאתה שלא שאל איך להחליט החלטה. אותו. אתה איבדת על זה. אני הבאתי את זה. כן, אני לא שמעתי את השאל בכלל, ואז שאתה... זה שלא שמעת זה בגללי? זה שלא שמעת זה... רגע אחד. למה אתה תרגמת את זה לאיך להחליט החלטות? זה לא את השאלה בכלל. למה? לא, זה בדיוק אותו... איך להשלם עם החלטה ואיך להחליט החלטות? זה אותו דבר, למה? למה? זה אותו דבר, למה? כי אם באחד יש יתרון יותר מחיסרון, אז הוא שלם עם ההחלטה. אם שניהם טובים באותו מידה, הוא שלם עם ההחלטה. אם שניהם גורים באותו מידה, הוא גם שלם עם ההחלטה. אבל אם באחד הוא מוותר על השני, אז הוא לא שלם עם ההחלטה, יותר מכל מצב אחר. זאת אומרת, לגבי להיות שלם עם ההחלטה, אם באחד יש הרבה יותר יתרון מהשני, אז אתה שלם עם ההחלטה. אם שניהם טובים לך באותו מידה, אתה גם שלם עם ההחלטה, כי אתה יודע שזה לא משנה. אם שניהם בכל מקרה גרועים, אתה גם שלם עם ההחלטה, כי אתה יודע שזה גם לא משנה. אבל אם באחד יש יתרון כזה וחיסרון כזה, ובשני יתרון כזה וחיסרון כזה, נכון שהם שווים. אבל אתה לא שלם עם ההחלטה, כי אתה תמיד אומר, אולי אני צריך את ההפך. סבבה, שאלה שלא... כי פה יש קונפליקט יותר גדול בכל מצב אחר. ולכן אתה צריך לשאול, האם בכלל אפשר? אתה עכשיו תסביר לו איך לשאול. יפה מאוד. לא, כי... אז למה אתה צריך לשאול? זה מה שאפשר. תגיד לי, שמישהו בא אליך, אתה צריך, גם אם הוא שואל אותך בסיני, אתה צריך להבין מה הוא שאל. מה, אתה אומר לו, טוב, תשאל אותי אחרת? לא, תתאים את עצמך. כן, זה כמו, תקשיב, אני... תתאים את עצמך. זה כמו, אתה עולה לקרב, ואתה אומר לו, תקשיב, אני למדתי לתת מכה רק כשאתה עומד בזווית כזאת. אוקיי, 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 סבבה. אני שואל אופה, אני רוצה להסביר, למה אני ניתחתי את כל המצבים של ההחלטה? למה? כי השאלה שלך היא ספציפית, היא מתחדדת כאשר באחד יש הרבה יותר יתרונות מהשני, אבל להפך. זאת אומרת, בוא תבין עוד פעם. אם באחד יש הרבה יותר יתרון מהשני, אם באחד יש הרבה יותר יתרון מהשני, אז הוא באופן יחסי הוא שלם עם ההחלטה. לא באופן מוחלט, באופן יחסי הוא שלם עם ההחלטה. אם שניהם טובים באותו מידה, ושתי הזווית, ושתיהם יעשו אותך סביה, טוב, מה זה משנה? אחד מהם. אם שניהם ישאירו אותך רעב, מה זה משנה? אחד מהם. אבל אם אתה יודע שזה טעים וזה בריא, אז זה גם אתה אומר מה זה משנה. אבל אתה לא שלם עם אף אחד מהם. אתה, כאילו, הלא שלם עם אף אחד מהאפשרויות, הוא מתחדד דווקא... לשנינו.
דווקא בקטע שיש באחד 50% יתרון בחיסרון, ובשני זה ההפך שלו. זה המצב שאתה הכי לא שלם עם אף אחת מההחלטות. לא הבנתי. במקרה הזה, תן לי דוגמה שאני אבין. נותן דוגמה טובה, הברידה, זה קורה קלאסיקה. שמה. אתה בא, אתה... לא, בזה זה לא דוגמה טובה, כי אם אז בוחרים משהו. אבל בוא נגיד... כן, כמו בגלל הזה, יש לך המבורגר, אתה רוצה לבריאה, חושבת לבריאה, יש לך מקום לבריא, ואת רואה המבורגר, ואת רואה סלט. יש לך באחרי. שנית לזה, ואת... יש לך שני בחורים, מה כאילו כך את השאלה? שני בחורים, אם שניהם עברים... שלושה. אם שניהם עברים, את אומרת מה זה משנה. אם שניהם תורמים, את אומרת מה זה משנה. אבל אם הוא גבוה והוא נמוך, ואת רוצה גם את הגבוה וגם את הנמוך, מה אז עושים? את לא יכולה את שניהם, צריך לבחור אחד. עכשיו לא משנה מה תבחרי, את תמיד תגידי, אולי הייתי צריכה לבחור את השני. זה שאלה, אחת שאלה אותה. לא, הנה, זה דוגמה לדבר שאתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נגוון. אין לדבר, צריך לבחור אחד. נגיד שאת קונה דירה. אם את בכל מקרה הומלסית, זה לא משנה איפה את גרה. אם את קונה את שתי הדירות, זה גם לא משנה איפה את גרה. אבל אם יש לך כסף לדירה אחת, וצריך להחליט זה או זה, אתה... ופה יש יתרונות ופה יש יתרונות. בשניהם יש יתרונות. עכשיו, לא משנה מה אתה עשה, אתה תמיד תגיד, אבל למה לא שם? כן, חיסרון. נכון. אמת? זה חלק שלם. איזו שאלה שמובעת לי ממש. יפה. אנחנו נתחיל לדעים על מה. על הרבה תחומים. הרבה תחומים. אתה הבנת? ההוא ככה, והוא ככה. עכשיו, ההוא אין לו את היתרון שלו, ולא הוא את היתרון שלו. מה עושים? זה אגב אחת הסיבות שאני הולך לקניונים, ואני מתעייף שם. אני חושב שזה אחת הסיבות. אני פשוט לא... זה הסדר. לא קונפליקט, יאללה, כי אמרו שאני מתעייף לך הביתה. מה אם אתה הולך לקניונים? אתה הולך לקניונים? פעם האחרונה? אתה רואה שזימנו אותו לא יודע. אני זוכר שהלכתי. אנחנו יום אחד נעשה טיול קניונים. יאללה, זה רעיון. פריט פריט, מה ההבדל, מה זה משנה, מה זה נותן לך. הלכנו כבר, נעשיתי את הסיפור האחרונה. אחד אחד, למה שמו את זה למעלה, למה לא למטה, אם הוא שם למטה. היה יותר לנו שלושים בשיעור. כן, אבל עברי זה אחר כך. לא, אבל הוא הבין מה שהסברת על הילדה. על הפריט, פריט, זה היה כמה, שאתה מעצב את אופני החדשה. כן. יש לנו מעצב החדשה במשפחה. נכון. אני לא חדש במשפחה הכללית, אני אוכל. מנזור אחת בפרט. טוב, הלאה. מה הבנת אתה? הבנת מה שאלת בכלל? שאלת מהשאלה. כן, מה אתה מבין? כאילו, העיקר אני מתודה בשאלה, זה איך אני מקבל החלטה, לוקח את אחד האפשרויות ובוא. ומרגיש טוב עם זה. אבל זה קיים דווקא במצב שפה יש לך חיסרון יתרון, חיסרון יתרון. יש לך דוגמה, נגיד, שאתה חולה באיזה מחלה וצריך לתת הנוגדן. יש מחלה אחרת שאתה צריך לתת נוגדן הפוך. עכשיו, פה אתה בבעיה. כי אם אתה נגיד חולה במחלה אחת, יש לך שתי תרופות, שתיים טובות כך, שתיים גרועות, לא משנה, רק משככי כאבים, זה לא משנה מה לקחת. אבל יש מצב שבו אתה חולה באיזה מחלה, שאם תיקח את זה, זה ידפוק לך את זה, אם תיקח את זה, זה ידפוק לך את זה. נכון. עכשיו, מה שלא תעשה, אתה אומר, מה אני יכול לעשות? אם תיקח את התרופה הזאת, תדפק איפה, תיקח את זה, תדפק איפה. אבל אם מה שאתה אומר זה הגיוני, למה דוחו זה לא מתיישר לדיוני? מה הגיוני? כאילו... מה הוא אמר בסך הכל? הוא אמר לך, זה לא משנה, תבחר אחד מהם. אבל אתה לא שאלת מה לבחור, אתה שאלת איך להיות שלם אם שאתה בוחר אחד מהם. בסוף ברור שאתה בוחר אחד. זה לא משנה, אז למה אני לא מרגיש שלם איתו? כי רע לך מזה שזה לא משנה. מה? זה שזה לא משנה, זה לא... לא, יש לא משנה שניהם טובים, יש לא משנה שניהם רעים. יש במובן שלא משנה, תסבול, תסבול. מה זה לא משנה? אבל אני רוצה את שניהם. החיסרון הזה... אתה זוכר, ביקוז, איש הרגליים. אתה זוכר מה אתה שאלת בפעם האחרונה בסוף המפגש עם המעצבת? אתה זוכר מה הייתה השאלה ששאלת לפני הסוף? כן, מה שאלת בסוף, בסוף, בסוף? דיברנו על הסוגי, לא, דיברנו על הסוגי בדין. שיש בד שיש לו סוג מסוים ויש בד סוג אחר. עכשיו אם תעשה אותו יותר מדי אוורירי, הוא יהיה ככה, יש לו חיסרון מסוים ויתרון מסוים. ואם תעשה אותו יותר מדי דחוס, בכל מקום, נגיד אפילו בפריט, אם תעשה אותו נוח מדי, הרבה אוויר,
אז זה פה... קשיחות של גזדה. נכון, נכון. נכון, בדיוק, בדיוק. לא, אני הבנתי את זה קודם, אבל לא רציתי לדחוף את זה יותר מדי. כי הקסדה כבר נמצא מאוד... אנחנו דיברנו על נושא של עיצוב בגדים. אנחנו דיברנו על נושא של עיצוב בגדים, שהבחורה שרוצה ללמוד עיצוב, היא צריכה ללכת ליד הבגדים, וכל בגד היא שואלה למה הוא ככה ולא אחרת, לא רק למה הוא ככה, למה הוא ככה ולא אחרת, אז בעצם היא מגלה את היתרון והחיסרון של הדבר, אז היא הולכת לשני, למה הוא ככה ולא אחרת, ואז היא מגלה בעצם את היתרון והחיסרון ביחס לשני. זאת אומרת, על כל פריט יש לה יתרון, ואז היא אומרת, טוב, אז איך אני עושה מושלם? אז מה אתה שאלת? אתה אמרת, אז אין מושלם, אז לא משנה מה היא תעשה, היא תמיד לא עושה את השני. נכון. יפה. הכל מושלם. לא, הכל דפוק חצי. אם תתאכיל את החסר בזה, אז היא תהיה מושלמת במעשייה. אבל איך היא תתאכיל את החסר? שתשלים עם החסר. איך היא תשלים איתו? שהיא תבין שהיא לא יכולה להגיע למושלם. כן, היא מושלמת. זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר עכשיו, אבל זה לא מספק. תבין שאין מושלם. תבין שאין מושלם זה לא תשובה. תבין שאתה צריך להישאר רעב, זה לא פותר את הרעב. אם אני צריך להכיר בקיום שלי כחיסרון כדי להמשיך להתקיים, אז מה? אז אם אני כל הזמן מתנגח עם המציאות, אני במאבק מתמיד. אני אמור לקבל את הקיום שלי ולהכיר בחיסרון. אז איך אתה יכול להכיר בחיסרון הזה? שאני לא יכול, נכון. זה המצוות? כן. אז אני אומר שלא. אסביר לך למה לא, כי אם אתה מכיר... אני יכול לתת לזה? כן. בבקשה, אני יכול לשמוע. זה סימן שלא היית סווה קודם, כי אם אתה אומר תמיד יש חיסרון וזה מספק אותך, אז למה אני אומר לך תשובה טוב טובה, אתה אומר תביא לי אותה? אם חם לך, אומרים לך יש עוד מעיל, אתה אומר לא, לא רוצה. זאת אומרת, אם ההבנה שאתה אומרת... כשאני אביא לי את המעיל והמשיך להיות עיקר, אז אני אמשיך לשאר אותו מעיל. אם ההבנה, אם ההבנה שאומרת תמיד יש חיסרון הייתה מספקת, אז קודם כל, גם לא היית מחפש להחליף את החיסרון, כי בכל מקרה יש חיסרון, בשביל מה אתה מחליף אותו? כי יש לך אשליה, לא, אולי אני יום אחד יתפוס את המצב שלא יהיה חיסרון. עכשיו, לכאורה, תמיד יש חיסרון, למה אתה מחליף אותו? מה אכפת לך? יהיה חיסרון בפוחד? יש לך בתת מודע, יש איזה משהו שאני מחפש אותו שלא יהיה לי שום חיסרון. אבל מה הוא? איפה אפשר למצוא אותו? בכל מקרה, נעשה פשוט, מה שהוא אומר, תקשיב, תמיד יש חיסרון, זה לא משנה. זה לא פתר את הבעיה. מה עושים בגלל שתמיד יש חיסרון? באמת? כן. למרות שמה, באמת אני מבין את זה, באמת, שזה... זאת אומרת בעצם, שכשאתה בוחר, בחירה, אז אם הבחירה הזאת היא הרבה יותר טובה מזאת, אז אתה לא חווה את זה שתמיד יש חיסרון. אם שתי גרועות, אתה גם לא חווה זה שתמיד יש חיסרון, כי זה החיסרון. שתיים טובות, גם כן החיסרון, אבל כשאתה כאילו מבין שאתה צריך לוותר על חיסרון למען יתרון, אז אתה מרגיש בעוצמה את התמיד יש חיסרון. כאילו שם מתחדד לך החוויה של התמיד יש חיסרון. זה קורה לדוגמה בין זוגיות לבין יתר עולה, גם כן כשאני לא נמצא. בהנחה שאתה רוצה את זה באותו מידה. בהנחה שאתה רוצה. כן. כל דבר. למה שיש שתי שאלות גרועות, אתה חווה פחות מאשר... אתה פחות חווה, לא, כי אתה אומר יש חיסרון, בסדר, אני אמצא פתרון במקום אחר או משהו. כי אתה לא מצפה, לקבל יתרון. אבל כשאתה אומר, לא, אני שילמתי עליו כסף בשביל שהוא כל כך טוב, אז אתה אומר, למה לא היה לי כסף גם לשני? זה שונה. הוא שואל שאלה מנהלת, הוא אומר, למה... לכאורה, אם שניהם טובים עבורי, אז אני לא חווה את החיסרון. אבל למה כששניהם גרועים עבורי, באותו מידה אני חווה פחות את הקונפליקט של התמיד יש חיסרון, ביחס לאם אחד יותר טוב מהשני, שאז אתה חווה יותר בחוזקה את התמיד יש חיסרון. מה ההבדל בין המקרה שדיברנו עליו במקרה הזה? הוא שואל מה ההבדל בין המקרה של 50% יתרון, 50% חיסרון, והשני 50% יתרון וחיסרון הפוך, ביחס שבו אתה חווה את התמיד יש חיסרון, ביחס למקרה של שניהם 90% גרוע. ששם אתה... או 90% טוב. עכשיו, 90% טוב, זה מבינים למה הוא לא חווה. את שומעת? אם שניהם מושלמים, אין שום שאלה.
אם שניהם גרועים, גם אין שאלה. אבל אם זה יש לו יתרונות וחסרונות, ולזה יש יתרונות וחסרונות, אז עוד יותר חווים את הקונפליקט של הוויתור. מה, אם שניהם מוסלמים אין בעיה? לא, הם נראים לך מושלמים. לא, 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 זה ברור שתמיד יש חסרון, אבל הם נראים לך מושלמים. אז גם יש בעיה, כי אתה לא רוצה להפסיד את המושלם הזה? וגם לא. לא, אם שניהם מושלמים אין בעיה. אתה יכול לבחור? אם שני מושלמים יש לך. לא, זה לא בעיה. אתה זורק קובייה מהצד, אתה לוקח. זה לא משנה. אני אומר שהחוויה של הצמצום, החוויה של תמיד יש חיסרון, היא גדלה דווקא כשיש לך 50% יתרון חיסרון, 50% יתרון חיסרון. כך נגיד את המצלמה הזאת. קח את המצלמה הזאת. היא עכשיו מצלמת אותי, אמת? אם היא יושב על רקע לבן, או על רקע שחור, היא הייתה מצלמת אותי הכי טוב. אם אני יושב על חצי לבן חצי שחור, היא מצלמת הכי גרוע. אלא אם כן היא ממש מתוחכמת. למה? אם אני יושב על רקע לבן, היא פשוט מכוונת את העדשה שלה למשהו מסוים. אם אני יושב על רקע שחור, היא מכוונת אחרת. אבל אם אני יושב על רקע שהוא חצי שחור, חצי לבן, אני אומרת, רגע, אם אני אתייחס ללבן, אני דופק את הצילום של השחור, השחור דופק את הלבן. כאילו, זה יש או אין? יש או אין? יש או אין? משהו כזה, כן. עכשיו, למה? עכשיו, אתה מבין? אתה פשוט, בראש שלך, אתה אין לך את הקונטרסט של החיסרון. כי אתה אומר, שניהם חיסרון, אתה כולך מתמודד עם החיסרון. אבל כשיש לך גם יתרון באחד מהם, אז יותר רע לך מהחיסרון שלו. יש לי שאלה. כן. רגע, אתה מטה? כי יש לטוב בצילו, כאילו, אבל יש לטוב בצילו, בגלל זה. בדיוק, הטוב, בזכות הטוב יש רע. מכאן שבאחד מהם יש יתרון, אז אתה מרגיש עוד יותר את החיסרון שלו. בגלל היתרון אתה מרגיש את החיסרון. כמו ברוך חוכמה, ברוך כעס כזה? לא קשור. אל תקשר לפסוקים עכשיו. פשוט כאילו המושא השני, על זה שאתה מסתכל על השני, פשוט מבליט לך את החיסרון. אתה אומר, שתיים חרא, שתיים חרא, אוקיי, אין פה קונטרסט. פשוט אתה רואה מסתכל ימין, אתה רואה את החיסרון של מה שאתה בוחר. אבל עוד הפעם, זה שגיע. אתה משום בפעם, נכון. על מה שאתה מדבר, ועל מה שהוא צריך להחליט. לא, אני רק יוסיף נכון, רגע, אני רק יוסיף נכון, בגלל היתרון, עכשיו, אתה מודע לחיסרון בגלל היתרון השני. כן. כן, אבל אף על פי כן, אם היית יודע שאתה חייב לבחור אותו, נגיד, זה חייב. אבל אם אתה אומר, לא יכלו להוסיף, כבר הביאו, לא יכלו לסדר גם את הצד השני. אי אפשר גם וגם. אי אפשר גם וגם, זה הסדר. לא יכלו גם וגם, מה, היא רק אחד, אי אפשר שניים. אני פעם ככה עם נעליים. כך דוגמה, נגיד, כך דוגמה. נגיד, הקטן. יש לו יתרון. מה היתרון? שום משפחה. שום משפחה, מה החיסרון? שום משפחה. גם. אתה צריך לבחור, אתה רוצה את היתרון של המשפחה או את החיסרון של המשפחה? זה יצא משנתי בצומת רכב. מצד אחד אתה אומר, רק משפחה זה פרמטר הכי חשוב, משפחה. מצד שני אתה אומר, אבל בגלל המשפחה הוא רוצה פריבילגיות. בסדר? וואי, היה לי קטע כזה בחיי נעליים, הייתי פעם בחנות, שניים, אני מסתכל עליהם חצי שעה. זה או זה, זה או זה. בסוף מה עשיתי? לקחתי את שניים והאחי הרבה אף על פי כן התבאסתי. כי כשאתה לובש את זאת, אתה לא לובש את זאת. אני רוצה את הטוב באותו נקודת זמן. לקחת שניהם לברך. באותו רגע. לא החליט. לפי דעתי הוא לא החליט. הוא היה צריך להחליט. לא, למה? חייב להחליט. הוא החליט לסבול על הסבול. למה להחליט? זה הסיבה שאני לא יודעת. למה, כשאתה בא למסעדה, נגיד, ואומרים לך, מה אתה רוצה? אני נחית יחסית לאותו רגע. רגע, תקשיב רגע. שניהם, אני מנסה להבין גם דברים אחרים אחרי כל הארץ. אני יודע. אתה לא צריך להתפשר, אם אתה חייב להתפשר, זה יתפשר, אבל אתה לא חייב להתפשר, אם הוא יכול לשניהם, תביא שתיהם. למה להתפשר? לא עדיף להביא שניהם? מה, אז איפה הוא מתמודד פה באיזשהו... למה להתמודד? לא צריך להתמודד. ואם אתה מביא אותו למצב שאין יותר, שם... זה סבור, זה סבור. נכון. הוא אחרי מתכוון. על זה אנחנו מדברים, אבל בנעליים הוא יכול לקחת את שתיהם. אבל אם אתה נגיד דירה, אתה יכול לקחת רק דירה אחת. נו, למה הפתרון? אז אני אגיד משהו לפני כן, אני אנסה להשלים את התמונה של חסרן. אני מבין שבעצם שאם אני צריך להחליט על משהו, אני אמור לבוא מתוך נקודת התייחסות עכשיו, העכשווית שלי, ולהחליט, כי אם אני אקח את אותן שאלות או אותן החלטות בשבוע הבא או לפני ועוד שנה, הם בדיוק הם לא היו זהות, הם יהיו החלטות אחרות. כל התהליך שלי זה פרשנות שלי
למתייחס לאותה החלטה שאני צריך לקחת כאן ועכשיו. אז זה אומר זה רגיל. מהות השאלה, מהות השאלה זה לא איך להחליט. איך להחליט, תזרוק קוביה, תשים שני צדדים, מה שאתה תיקח. זה לא השאלה איך להחליט. השאלה לא איך להחליט, השאלה איך להיות שלם עם ההחלטה. זה כמו נגיד אמא, שיש לה שני ילדים עכשיו, אחד גדול, אחד קטן, והיא צריכה להציל את אחד מהם. נגיד. תביאים שניהם מתים, טוב, מתו משפחה. אם שניהם ניצולים, ניצולה משפחה. אבל אם היא עכשיו צריכה לוותר, עכשיו יש באש שניים, והיא צריכה להחליט, אני רצה לחדר הימני או רצה לחדר השמאלי. איך נחלטה במחליטים? לא משנה מה הייתה עצמה. מי שיודע לשרוד. הרבה פעמים מציגים דווקא את הקטן, כי אומרים הוא יותר חלש, הוא יסוץ, יש יותר לחיות, יש יותר פוטנציאל, הגדול כבר חי כבר. מקרה של האישה אבל היא דיקה לבעלה שיצא. אב שתתקשר שלה בסוף. עכשיו הקטע שלא משנה את מי היא תציל, עד המוות היא תגיד למה לא יצאתי בשני. תקשיב תמיד עם הילד ההוא, איזה חבל שיצלתי אותך, היה עדיף שאתה תקשיב. זה נכון, אז תמשיך לשבת על המסך ולא לקבל תשובה? לא, אז רגע, בסוף אתה מחליט משהו. מחליט, מה? לדוגמה, ניתן דוגמה, נגיד שיש לך את האש ויש ילד בצד ימין, ילד בצד שמאל, שני תאומים אפילו. לא תאומים, נגיד שאני לא תאומים, אולי זה אותו דבר, זה אמרתי שאני אותו דבר. נגיד גדול קטן, בית לבת, לא יודע מה. עכשיו, איך אתה בסוף מחליט? יכול להיות שפתאום האש באה מפה, טוב, רוץ לשם. בסוף, כאילו, טוב, יותר מגרד לי ברגל פה, רוץ לשם. כאילו, אתה יודע, משהו משתכלל ונותן מכה כמו להאמין. אני חושב שיהיו אנשים שעדיף לא להחליט. זה בכלל, זה... יש אנשים שיכנסו לאש פנימה. לא, לא. אני אכנס לאש. אבל זה לא נכון, אין אנשים שלא מחליטים. אז זה עומד בצד ומחכה. היו מעצים מחכה לשואה. כי הוא לא רוצה להציל אף אחד מהם. היה את המקרה של המקרה. בשואה זה רק יהודים יודעים לקבל כאלה החלטות. יש גנדן. הם בונים על העולם הבא, על איזה ביזנס. טוב, אלוהים, לקח את שניהם, שיגעת את שניהם. זה רק יהודים. אבל אם אומרים לו איזה אתה רוצה להוריד, אז הוא יחליט בסוף. לא יגיד מה זה משנה. תחיל כמה שאתה לא תסתדר. אז איך אני מחליט יחסית? לא איך אתה מחליט. איך אתה מחליט זה פחות מציק. איך אני שלם עם ההחלטה שלי? אז מה הבשורה? הטובה והרעה. הטובה. כן, גם לזה, גם. תמשיך. טוב, מה התשובה? קודם כל, הרמנו את השאלה לפחות? יפה. אז מה התשובה? כן, התשובה. התשובה היא, אתה צריך לבוא לקבוע פגישה. אני רוצה, אני במקומך לוקח את המזוודה הקטנה, השם אצלו בבית. לא יוצא. התשובה היא זה בעצם איך להיות שלם עם זה שיש חיסרון, שאתה רואה אותו מול עניך, ואתה יודע שאתה חייב לוותר בגלל היתרון. זה כאילו כמו מכהן, אתה תהיה חייב לוותר עליו בגלל... זה חייב הצמצום לבדם. זה חייב הצמצום. יש רק דרך אחת. להשתגע. עכשיו, אתה לא היית פה קודם, אבל זה מתחבר למה שדיברנו קודם. בים יש יתרון כזה. פה יש יתרון כזה. מה נבחר? עם החברים, עם המשפחה, עם זה, עם זה. כל נושא, נגיד לדוגמה עבודה, לעבוד פה, לעבוד שם, ללמוד או לעבוד. יש יתרון וחיסרון. אין, ולא משנה מה אתה עושה, אתה תמיד תגיד, אם רק הייתי עושה את זה ואת זה, או אם רק הייתי עושה את ההפך, או תמיד יש לזה. אין איזו שאלה לשאול גם. איזו שאלה לשאול? איזו שאלה לבחור? לא, אבל זה לא בעיה, כי זה אתה יכול להגיד שלוש שנים, אז בוחרים לך אחד. שבת? אם יש לך כמה שאלות, איך אתה יכול לדעת מה לשאול? פשוט תשאל שלושתם, אני אגיד לך מה לשאול. זה לא פתרון. זה פתרון הכי טוב, זאת אומרת, אנחנו נסמוך עליך. אבל זה שם שכל השאלות. אני בעצם בדקתי, דרך אגב, למה בחרתי את השאלה הזאת? למה בחרתי דווקא את השאלה הזאת? כי השאלה הזאת היא הכי חווייתית, וכרגע רציתי לדבר על שאלה חווייתית. השאלה איך נוצרות טעויות, זו שאלה אינפורמטיבית. השאלה אם אתה מקדש את האמצעים, היא שאלה פילוסופית. השאלה איך להיות שאלה ממה שקורה לי בבוקר, זו שאלה יותר ממשית, יותר אותנטית. יש פה בעיה רצינית, תגיד לי מה, אתה רוצה ככה תשובות בשלוף? אני כבר מרגיש מה אתה רוצה להגיד. משהו, מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להגיד? לא, זה לא משנה, כבר אמרנו קודם. לא, לא, לא משנה, לא, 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 לא משנה, זה לא תשובה, מה לא משנה? אז דפקו אותי? לא, זה לא תשובה. אני אתן לך. לא משנה, זה אצל הרוחנים, ואז בסוף הבנתי שזה לא משנה. אתה מגיע לרוחנים. כן,
למה לא? אנחנו לא פוגעים לתוך הרוחני. אמרנו לא פוגעים לתוך הרוחני. מי אמרנו? אנחנו סיכמנו. אני חזרתי לי. אתה חזרתי. אני אתן את התשובה. כן. התשובה, קודם כל, שורש, מה שהוא אומר בעצם זה החיסרון. שאתה נפלא איפה שלא תהיה, אתה נפלא את הסוג של חיסרון. עכשיו, בשביל לצאת מהחיסרון הזה, שמודד אותך לך בכל מקום. כן, מה עושים באמת? אני מניח. אתה נכנס, נכנס לעניינים ומבטל את עצמך, ואז אתה חובד את עצמך. מה אתה עושה? מבטל, נטול העצמי שלך. מבטל? אתה לא מבטל. אבל גם בזה יש חיסרון. לא. מה, חיסרון מבטל את עצמך? לא. אז למה אתה מבטל את עצמך עכשיו? אני לא יודע איך. אתה באמת לא יודע איך. מה אתה פשוט? מה אתה פשוט? תפסיק לחשוב. רגע, רגע, עד עכשיו לא הצלחתי. עד עכשיו לא הצלחתי. כל מחשבה שעוברת לך בראש, תשאל אם אתה בטוח שזה נכון, אתה נעלם טיק-טק. אני ניסיתי, אני אנסה עוד. למה הפסקת? כי לא רציתי מספיק אולי, לא? למה לא רצית? לא יודע. אז אני מגלה לך, כי היה חיסרון, כי הרגשת שזה כואב, הרגשת שזה לא נעים, הרגשת שזה מלחיץ. נכון, נכון. היה חיסרון. אבל זה עדיין לא על מה שאני מדבר. אני מניח, אני מדבר על הנחה כרגע. זה כמו, רגע, זה כמו השואל עם הענבים. נכון? שהוא רצה להיכנס, למה חשבת לקנות ענבים? כי אולי הסתכלת על הדבר. תרשה לי, רגע, למה, למה? כי השואל, הוא ידע שאם הוא ייכנס פנימה לאכול את הענבים, הוא צריך לעשות דיאטה לפני. ואם הוא יצא, אבל כדי לצאת עוד פעם צריך לעשות דיאטה. עכשיו הוא מדוכא. הוא אומר, אני רואה את הענבים מול העיניים, ואני יודע שאם אני אוכל אותם, אני אגיד לך שזה צריך לחזור למצב הנוכחי. זה ביוס מה אני עושה? אתה, מה היית עושה? נכנס ואוכל. ולא משנה שאני רעב אחר כך, אבל כל מיני יחד החברת שלה, שלה... אחר כך זה אחר כך. מצד שני אבל, מצד שני אבל, אחר כך אתה תהיה הרבה יותר רעב מקודם. כי תתגעגע לחוויה. כי אז אתה יודע כמה אתה לא סובע. אבל לפחות חלק, אני חוויתי וגם התגעגעתי. בסדר, אתה עושה. אבל אתה תשלם את זה עם ריבית. אבל הספק לא לגעת לתוך המהלך הזה, לא לחוות. יותר קשה מאשר... לא משנה, בהנחה שאתה לא יודע. מה שאתה חשוב לדעתי, זה לבדוק האם בכלל יש אפשרות קודם כל. לפני כן, לפני ה... מה אתה חושב? זה דורש בדיקה. מה אני חושב? אני חושב שזה קשור לשיחה הקודמת שלנו. זה שאמרת שצריך לחוות את התבונות החסרונות של כל אחד ברמה המהותית, החווייתית, לא ברמת הצורה. ואז אמרת איזה משהו שאמרתי לך שצריך לתרגל את זה רגע ולתת דוגמה, כי אחרת אני לא צריכה להבין את זה. אז אולי נתרגל את זה רגע? אם זה היה ברגע, זה היה הרבה יותר פשוט, מה שנדמה לך. כך תלת מודל לרבע שעה. גם רבע שעה לא הספיק. אבל זה הכיוון פחות או יותר. מה אמרת שלוקחים? זה הכיוון. תקשיבו, יש בעיות שאין להם פתרון, אלא אם כן אתה ממש מתעקש למצוא פתרון. כמו הבעיה הזאת, אין לזה פתרון. לא משנה מה אתה עושה, תמיד יהיה חיסרון. אז מה אומרים לך? אתה רוצה לקנות דירה. טוב, איזה דירה אתה רוצה? את זאת או את זאת, עכשיו בשניהם יש חיסרון, אתה אומר, לא, אני לא מוכן, אני רוצה את שתיהם, אין בעיה, תעבוד עוד כמה שנים, ותגיד את שתיהם, אתה אומר, לא, אבל אני צריך לעבוד כמה שנים. אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה לעבוד, טוב, אז אל תעבוד, אז תמצא עבודה קלה, וכדי לעשות עבודה קלה אתה צריך ללמוד, כמו עם הקטנה. בשביל להרוויח כסף אני צריכה עבודה קלה, בשביל עבודה קלה אני צריכה לעבוד קשה. אני רוצה לעבוד, אני רוצה עכשיו, כן, אני אומר את זה, כאילו מה עשיתי בזה, אני אעבוד כל כך קשה כדי אחר כך לנוח. אז לא משנה מה היא תעשה, היא, אתה יודע, היא תמיד תגיד, למה לא עשיתי הפוך? אז לבעיות כאלה אין פתרון, אלא אם כן אתה באמת מתעקש. מורים מתעקש, זה מה שפתרון? כן, נביא לך אותו. כן? כן. הפתרון היחיד זה להשתגע. זה בקיצוני, אתה הולך. אם אני חווה כעס, אני לא חווה רוגע, אם אני חווה עשייה,
אני לא חווה מנוחה, אם אני חווה מנוחה, אני לא חווה עשייה. אין לזה פתרון ולא משנה מה יקרה. אין פתרון, תתרגל לסבול. אלא מה, שהלב שלך אומר, מה תתרגל לסבול? אבל אני רוצה פתרון. מה בעצם אין פתרון? אני רוצה פתרון. אתה באמת רוצה פתרון? זה סיפור אחר. מה הסיפור? זה נקרא תסנאים. יש פה ספר. תראה, מה שיפה, שלפחות הבנת את השאלה. גם להבין את השאלה זה הבנה גדולה. כאילו, כי אז על הפרינציפ הוא ירצה את ההפך. עכשיו, בוא תסתכל מה כתוב פה. פה כתוב... מה כתוב פה? כתוב ככה. מה אני הולך לקרוא? יש משפט אחד בספר ליקוטי מוהר"ן שכתוב בו תשובה לשאלה שלך. אין שלמות רק להשם יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים. לא משנה מה תעשה, תמיד יהיה לך חיסרון. אין שלמות, אבל הבשורה הטובה היא שלאלוהים יש שלמות. אבל אני לא אלוהים, איך אני אלוהים? הרעיון הוא שלא משנה מה תעשה, תראה, יש רק אחד שהוא הכל בו זמנית. מי הוא? המציאות, המציאות. המציאות היא הכל בו זמנית. כי היא גם זה וגם זה וגם זה וגם, היא הכל בו זמנית. עכשיו, לכאורה, היא לא הכל בו זמנית. למה? כי פה יש כרגע רק שולחן. אז היא לא הכל בו זמנית, אבל יש גם יקומים מקבילים. תוסיף את היקומים מקבילים, ואז היא הכל, בכל מקום, בכל זמן היא הכל. אתם, המציאות היא בכל מקום, בכל זמן הכל. אבל המציאות, אני לא מתכן למציאות. מה שאנחנו קוראים כמציאות... לא, אני באתי להגיד שהוא דיבר על אלוהים שהוא שלם, לכאורה תגיד לא, אבל בעולם שלנו יש יותר זה מזה, אז גם הוא לא שלם. לא. הוא בכל מקום, בכל זמן הכל. כן, מה שאתה אומר, אתה לא... אתה אמרת בפיוט בהתחלה, דיברת על מה שאנחנו, הבן אדם הרגיל חושב... דיברתי? אני חושב שדיברתי. אני חושב שדיברת על זה. אני בהתחלה כבר דיברתי על האמיתי, רק של להבהיר, אז דיברתי את זה עוד פעם. בכל מקרה, אבל מה הבשורה הטובה? אתה הבנת? אין פתרון, תמיד יש חיסרון. אבל מה הבשורה הטובה? ומי שהוא נכלל בו, אבל מי שהופך להיות אלוהים, יש לו שלמות. אתה צריך לפגוש את אלוהים, להגיד לו, אפשר להיכלל בך? אפשר איכשהו להיות אתה? אם הוא יסכים, זה כמו, נגיד לדוגמה, אתה אומר, אתן לך דוגמה, נגיד שיש עסק, של מנכ״ל שיש מתחתיו 100,000 עובדים. עכשיו לא משנה איזה תפקיד תעשה, אתה תמיד מוחזר במשהו. עכשיו המנכ״ל, לא המנכ״ל, הבעלים, נגיד שיש בעלים יחיד לארגון, הוא היחיד שהוא יכול כל בוקר לבחור מה הוא רוצה לעבוד. הוא יכול להגיד, היום אני רוצה להיות מנקי, היום אני רוצה להיות פקיד. אתה יכול לבחור. לא, הוא יכול לבחור מה הוא רוצה להיות. כן. עכשיו אם אתה שמים אותך באיזה תפקיד, אתה אומר, רגע, אני רוצה להיות שם, שם רוצה להיות שם. יש רק פתרון אחד, אתה צריך ללכת לבעל הבית, להגיד לו, אתה יכול לרשום את העסק על שמי? אם הוא הסכים לתת לך להיות הוא, אז אתה יכול להיות איפה שאתה רוצה. אבל מה הסיכוי שתגיד לו, אני יכול להחליף אותך? אתה יכול להתפטר, לתת לי לשבת על הכיסא? מה פתאום שהוא הסכים? הוא יגיד לך, הלו, הלו, מי אתה בכלל? אלוף? אז נכון, הבנו? אז רבי נחמן, אין שלמות רק לשם יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים, ומישהו נכלל בו יש לו שלמות. קטע שהוא רומס פה שמי שמכלל בו, זאת אומרת שזה כן אפשר. כן אפשר, כן. לא, לא, מה שאני רואה תשובה שזה... אבל איך להיכלל בו? להיכלל בו. אז קודם דיברנו על ההתבודדות. ואחר בלך אני אומר פה, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, איך אתה יכול להפוך להיות אחד, איך אתה יכול להיות הכל בו זמנית, הוא על ידי הדעת אותו יתברך. אם תבין מה זה אלוהים, מה הוא עושה, מה התחביבים שלו, מה הוא מעוניין, איך הוא חושב, מה? תהיה הוא, תהיה הוא. אתה יוצא לבלות, אתה יוצא לבלות. הכל, סוף השבוע. לא, זה לא פותר לנו. אני אגיד לך למה לא, אני אגיד לך למה לא, אני אגיד לך למה לא. מה שאתה עושה זה הוא, אבל רק כשלוחה. כשלוחה. כן, אבל מה שהיא עושה זה גם הוא. אז אתה לא עושה את מה שהיא עושה. הוא עושה הכל בו זמנית, אתה עושה רק אחד מהם. אתה רק סניף. אתה אומר, לא, אני רוצה את כל הסניף, שליטה על כל הסניפים. מה, סניף אחד? אני רוצה להיות בקודקוד. לא בקודקוד, זה גם נפרד בקודקוד. צריך להיות הרשת. הקודקוד זה לכל דבר. לגבי נגע... כמו שאמר החכם, תקשיבו טוב טוב, כמו שאמר החכם, אילו ידעתיו היטיב. אילו ידעתיו היטיב. אם הייתי יודע מי הוא, הייתי הוא.
עכשיו, כל החוכמולוגים בכדור, מסיבה כזו או אחרת, החליטו שאילו ידעתי ואיתי, פירושו, אני לעולם לא יכול להיות אלוהים, כי אני לא יכול לדעת מהו. אבל רבי נחמן אמר הפוך. אתה רוצה להיות אלוהים, תדע מהו. כי אם תדע מהו, תהיה הוא. בדיוק הפוך. הוא אמר, אילו ידעתי ואיתי, במובן שאם תדע מהו, אז תהיה הוא. לא אתה לעולם לא יכול, כדי לדעת מהו, אני צריך להיות הוא. לא, לא. אתה רוצה להיות הוא, תדע מהו. אם תחשוב כמו מישהו, אתה תהיה הוא בעצם. עכשיו, ורבי נחמן פה מסביר, וכו' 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 וכו'. זאת אומרת, הדרך היחידה לצאת מחוויית החיסרון, היא על ידי שאתה מגיע להבנה מסוימת שאין שום חיסרון, במובן שאין הבדל בין דבר להיפוכו, כי אם יש הבדל בין דבר להיפוכו, אז תמיד יש חיסרון. אם אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז אין שום חיסרון. אבל אם רק אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז עוד פעם יש חיסרון. לכן גם רק אין דבר להיפוכו. אם אין הבדל בין דבר להיפוכו בכלל, אז עוד פעם חיסרון. כי אין הבדל, אנחנו רוצים שגם יהיה הבדל, ויש גם יתרון בזה שיש הבדל. אז מה שצריך לעשות, שגם יהיה הבדל וגם לא יהיה הבדל. אבל לא בגיוון, תמיד יש הבדל ותמיד אין הבדל. זה המשתגעים? כן. ואיך משתגעים? איך משתגעים? מה שאתה צריך לעשות זה לקחת שתי חוויות מנוגדות לדוגמה. אתה רוצה לתת דוגמה? אני רוצה לתת דוגמה. לא. קור וחום. קור וחום. נגיד, לא, קור וחום אתה יכול לבחור את הטמפרטורה שמתאימה לך. אם אתה יכול לבחור. לא, אבל נגיד שאתה יכול לכוונן את הטמפרטורה באמצע. מה שלא? איזה דבר? דוגמה לקונפליקט. הנה, אני בא לתת לך דוגמה, אתה רוצה דוגמה. לאכול או לא לאכול? אז תאכל כמה שאתה רוצה, מה הבעיה? תאכל במינון הנכון. אבל אתה לא רוצה לעשות דיאטה. אז תאכל פחות. אבל אתה לא יכול, יש לך רצון לאכול יותר. ליהנות מה... אז אתה רואה, כאילו, בוא נגיד דיאטה. אם תאכל יותר, תהנה מזה שתאכל כמה שאתה רוצה, אבל אז או שתהיה שמן, או שתצטרך להוריד את זה בחדר כושר. אין מה לעשות, צריך איכשהו להידפק משם כלשהו. או שפחות תהנה, או שתהיה שמן, או שתרוץ על ההליכון. איפשהו אתה צריך לסבול, תבחר איפה. אמת או לא אמת? אז מה עושים? מה עושים? פה יש סיפור חדש. פה הרעיון זה להיות פסיכי במלא, ולראות את השלמות שבכל דבר. זאת אומרת, היכולת זה להבין שגם להיות רזה, שמן זה מושלם, גם לא לאכול אוכל טעים זה מושלם, וגם לרוץ על הליכון עד מוות זה מושלם. בכל הדברים זה מושלם. כאילו הרעיון זה לגרום לכל הצמצומים להראות ביניך כשלמים. אתה לוקח צמצום, אתה אומר הוא לא מצומצם, הוא שלם. זה כמו בדיוק מה שהיה בסוף של יום שלישי, עד כמוהו. לא, לא, גם אם את לא כמוהו זה בסדר. זאת אומרת, בן אדם... אני ידעתי את זה שאתה מכנס. בסדר. בסדר, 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 בסדר. הרעיון הוא שלפעמים בן אדם נגיד רואה איזה חיסרון, אז הוא אומר, טוב, טוב, לא משנה, אני יכול יום אחד אני אהיה כזה. לא, לא, גם אם לא תהיה כזה זה טוב. עכשיו, בכל מקרה יש פה תהליך שלם. מה שאני ניסיתי לעשות בבלבול מוח הנוכחי, זה לקחתי את השאלה שלך, הסברתי לך אותה, הסברתי לך את השורש שלה, הסברתי לך שאם אתה רוצה את הפתרון, אז אתה צריך להתקשר. יאללה. לא למה עם המזוודה הקטנה. ואם תרצה, נביא לך. אבל שתבין מה אתה מבקש. אתה מבקש להשיג משהו שאין היגיון להשיג אותו. אתה לא סתם מבקש שדרוג. אתה לא מבקש תגדיל לי בשקל 90, תן לי הנחה. אתה מבקש פה משהו של תביא לי משהו שאין בו חיסרון. אתה רוצה לסניף. לא, אתה רוצה משהו שלא יהיה בו שום חיסרון. אתה כאילו אומר, אני רוצה את המציאות לראות בצורה לא הגיונית. כי אם אתה רואה את זה הגיונית, יש יתרון בחיסרון, יתרון בחיסרון. אין מה לעשות, יתרון בחיסרון. לא רוצה יתרון בחיסרון, רוצה בשני יתרון או בשני חיסרון, שיהיה לי אותו דבר. אבל רצו שבשני יהיה יתרון, לצורך העניין. כאילו לראות את המציאות בדרך לא הגיונית. אבל זה, אתה יודע, אם אתה ממשיך לפעול בצורה הגיונית, אז בסדר, יש עלויות להיגיון. מה אתה מבין? מה? למה שאתה רוצה.
איך אתה יכול להיות שלם? בוא נחזור לשאלה. איך אתה יכול להיות שלם עם זה שאתה צריך לבחור בין זה לזה? זה כמו עם גבדו ועזרי. נכון, יש לנו שני חצלים כאלה משובחים. מי נבחר? כשהבטטה לא הייתה בעיה. כשהבטטה הייתה לא הייתה בעיה. אז זאת אומרת? היה גושון. כן. גושון מולה הוא... הייתה העדפה, לא הייתה אולי הקונפליקט. כן. היה שתיים זהים, אז... לא, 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 האמת זה לא נכון. כי כשהוא אמר, אם יש לנו שני חתלים כאלה מוצלחים לבין נבחר, זה היה דווקא מושון על הזריר, כן. כי בשני יש יתרון ברור. טוב, זה פושטק, זה תמיד צדיק, אבל... אבל פה יש לנו קונפליקט רציני. זה חכם, אבל עם החסרונות שלו, וזה... דפקט שלו, עם הכסף שלך. עם הכסף. כן, עם הכסף של אדון שלו. סלבדור. כן, כן, כן. זה אותו סיפור. למרות ששם, זה כאילו זה לא משחקת לתקשיב, תדפקת בכל מקרה. אז מה עשו? אמר לו עכשיו, נאמר על שתיהן. כאילו שיהיה ודאי. או שהוא הלך לעזאזל, אז כאילו, או הכל או כלום. שיהיה יותר קל לבחור. צריך ליצור, כאילו צריך להשלים את הכסף שלא תעביר להוא או תעשה הפוך. טוב, מה אתה אומר? איך להיות שלם עם החלטות? לא סתם החלטות, החלטות שאתה ממש מרגיש שאתה מוותר על משהו שאתה מאוד רוצה למען משהו שאתה גם מאוד רוצה. רגע, אני אתן עוד תשובה. יש עוד תשובה. אם אתה תבין שאין לך בחירה, אז אתה גם תהיה שלם עם עצמך. כי אתה יכול להגיד, אם מישהו יחליט בשבילי, אז אני אהיה שלם, נגיד. אם מישהו מחליט בשבילך, אתה יותר שלם. אם מישהו מחליט בשבילך, אתה יותר שלם, נכון? אתה אומר, טוב, תבחר אתה, מה בחר לקחת. זה כמו לא משנה. זה לא נכון, עדיין יש לך קונפליקט של... רגע, עכשיו, מה השורש שלו? תבחר אתה, מה השורש של תבחר אתה במקומי? זה בעצם... אין לי בחירה. אבל אין את עצמי. אם אין לי בחירה, טוב, אין לי בחירה. זה מה יש. לא, אבל אין לי בחירה, זה עדיין זה מה יש. אתה עדיין מבואס, למרות שאין לך בחירה, אתה עדיין מבואס. מה, הוא לא יכול לבחור לי את שניהם? מה, יכול לבחור לי אחד מהם? למה אי אפשר לבחור לי? לא, לא, לא. לא בהכרח. זאת אומרת, כי אם היה לי בחירה, הייתי עוד יותר חווה את הקונפליקט. בצד שני, לפחות הייתי חווה שאני בחרתי את אחד מהם. כל מקרה, מה שבאתי לומר, שגם אין בחירה זה לא פותר את הבעיה. בסוף אתה אומר, אני, למה אני לא יכול להיות גם פה וגם שם? אי אפשר גם וגם. רבי נחמן אומר שמי שמתקרב לצדיק, אני לא זוכר איפה זה כתוב פה, אבל זה כתוב כמה פעמים, מי שמתקרב לצדיק הוא צריך לבחור בין כסף לשכל. רבי נחמן אומר, מי שרוצה להחכים עדרים, נכון? מי שרוצה להעשיר יצפין. אם אתה רוצה להיות חכם סל הדרום, אתה רוצה להיות עשיר סל הצפון. אבל אתה אומר, ואם אני רוצה להיות גם חכם וגם עשיר, מה לעשות? רבי נחמן אומר. אז אתה תקוע, אתה לא פה ולא פה. בסדר, רבי נחמן אומר. אבל אינך זה באמת ניגוד? או שזה סתם צורה? לא, זה בעיניו. קודם כל מה כתוב? הוא אומר שזה ניגוד? לא, לא, לא. קודם כל, הרוצה להחכים עדרים, הרוצה להשאיר עצפית, זה אמרו את זה, חזלנו. זה משפט ידוע מפורסם מלפני תקופתו. הוא בא להגיד, תקשיב, תחליט, אתה רוצה להיות, אתה רוצה להתעסק במהות או בצורה? מה אתה רוצה, לאהוב את עצמך מבפנים או שבן זוג יאהב אותך? מה אתה רוצה? אחד על חשבון השני, אחד על חשבון השני. זה לא אחד על חשבון השני. אחד על חשבון השני, אחד דופק את השני. למה? ככל שאת יותר אוהבת את עצמך, ככה פחות אכפת לך ממנו. אבל הוא אוהבתי יותר. מה, מהצד שלך? ככל שאת אוהבת את עצמך יותר, ככה פחות חשוב לך הזוגיות. וככל שאת פחות אוהבת את עצמך, יותר חשוב לך זוגיות. עכשיו תבחרי איפה את רוצה לשנוא את עצמך. שהוא ישנוא אותך או שאת ישנאי את עצמך. תבחרי איזה צד. איפה? תתרכז עוד פעם. אם אתה אוהב את עצמך ב-100%, בשביל מה אתה צריך שמישהו אוהב אותך? ואם, אז אתה אפילו לא תחפש בכלל, אפילו מי שתגיד לך, אני רוצה לאהוב אותך, בשביל מה? לא צריך. אבל אם אתה לא אוהב את עצמך, אז שמי שאוהב אותך, זה יותר כיף לך. נכון, אבל אם אתה תהיה שבע, אז לא תהנה במסעדה. אז מה, אתה תשאר רעב או כאילו צריך להחליט? רגע, אבל זה אחד על חשבון השני. זה אחד על חשבון השני. מה שנייה חסרה? אה? אז מה עושים? מה שדיברנו? מה זה משתנים? משתנים.
הם מתפסים, נכנסים לשפיות. למה להגיד משתגיד? נכנסים לשפיות אחרת. טוב, בכל מקרה יש... יש חיסרון בשניהם. לדוגמה, נגיד בזוגיות, אהבה פנימית, למה הבאתי אהבה פנימית למחצות? כי זה מהות וצורה. מה אתה רוצה? את האהבה המהותית ללא תנאים או אהבה עם תנאים? אם אתה רוצה שיעברו אותך בלי תנאים, אז לא יעברו רק אותך. אם אתה רוצה שיעברו רק אותך, אז אני צריך לעבור אותך עם תנאים. אם אתה אומר, אני רוצה שיתקבל אותי איך שאני. אבל אם יתקבל אותך איך שאתה, למה שתרצה אותך? יכול להיות עם כל אחד. אתה אומר, לא, אני רוצה שיתאהב רק אותי. יש תנאים. למה היא אוהבת אותי עם תנאים? בלי תנאים, אז אתה אוהבת לשחרר. למה דווקא אותך? תנאי אחד. לא, שיתאהב אותי בתנאים שלי. שיקראו לחביבה ו... כאילו, זה תנאי אחד, נכון? תנאי אחד. בסדר, אבל מה ההיגיון בתנאי הזה? אם זה תנאי הגיוני, אז אתה עדיין מחויב אליו. אם הוא תנאי לא הגיוני, אז למה דווקא אחרי זה? אפשר להתביא שם אחר. אם זה תנאי שיש לו משמעות, אז למה דווקא אחרי זה? אז זה עוד פעם השכל, כאילו, אני יודעת לך. אם זה מחויב, אם שום דבר מכריח אותו, אז למה זה דווקא כך או לא אחר? אתה צריך לבחור, מה אתה רוצה? לדוגמה, בן אדם אומר, אני רוצה להרוויח הרבה כסף, אבל להיות רגוע תוך כדי שאני. זה כולם רוצים, אומר, אני רוצה הרבה כסף בלי לעבוד. זה בדיוק על מה אני רוצה לדוע. אם אתה רגוע, למה? ולמה אתה רוצה הרבה כסף? כי אז אני אוכל להיות רגוע בסוף. טוב, כשיהיה רגוע בסוף, צריך להתאמץ בהתחלה. רגע, אני גם להתאמץ בהתחלה? כן, כן. אני חושב שלא. אני חושב שכן. אפילו בלקחת סיכון, זה סוג שאפילו אם אתה מאמר על משהו, אתה מסתכן, הלחץ יכול גם להרוג אותך, גם זה יכול, זה גם סוג של מאמץ. אפילו להתאמץ לדקה זה גם מאמץ, כי הלחץ, העצבים, זה, אתה יודע. במרחב הזה אתה מתמצם את זה לנקודה, אבל יכול להיות... אבל מה אתה מעדיף, שיתנו לך מכה חזקה בנקודה אחת, או שיתנו לך מכות חזקה בכל הגוף? לא בהכרח שעדיף מכה חזקה במקום אחד. אתה אומר, לא, תפצה לי את זה, תפרוס לי את זה בתשלומים. האחד יכול להיות נוקר. נכון, בן אדם מרוב לחץ יכול להתבלבל לעשות איזה טעות שהוא אומר, עזוב, כבר חבל, כבר הייתי הולך בדרך ארוכה. אבל הוא בכל מקרה נדפק. בכל מצב. גם בעור. זה קטע, זה הקטע של כולם, אני רוצה להרוויח בלי להתאמץ. או נגיד בזוגיות, אתה רוצה שיעבו אותך בלי שתצטרך לשנות את עצמך. אני לא הבנתי. אם יקבלו אותך איך שאתה, אז גם כן אין איזה משמעות כבר. בשכל יכול להיות, אבל יכול להיות שבשכל כן זה ככה, אבל ברגש, יש מקום באדם רגש שאני אוהב דבר מסוים, אף על פי שאני לא יודע, לא, זה לא מותמי. יכול להיות אני אוהב משהו מסוים. הלא מותנה שלך פירושו, לא יודע מה התנאיה. אולי יש מקום כזה ברגש. אין כזה. נגיד בזוגיות שמישהו... אין כזה. אין יודעים, הוא רק מתכחשים. מה את רוצה שהוא יגיד לך, אני אוהב, את רוצה שהוא ייתן לך סיבות למה הוא אוהב אותך? אז תגידי לו, אתה לא אוהב אותי. אז את אומרת, לא, לא, לא. תקשיב, תסתכל לפה, תאהב אותי, ואז תגיד לי שתאהב אותי לא בגלל שהסתכלת לפה. כי אם הוא יגיד לך, אני אוהב אותך בגלל, אז אתה לא אוהב אותי, מה, אתה איתי? אתה לא אוהב אותי, אתה אוהב משהו אחר. אבל למה הוא איתך, את חושבת? בגלל האינטרסים. אבל למה הוא איתך? בגלל האינטרסים. מה את חושבת? זה לא בגלל האינטרסים, זה רק בגלל האינטרסים. אז לא נעים. אז אומרים, לא, אני אוהב אותך איך שאת... אין מקום ברגש. את הנשמה. אין מקום ברגש שזה... אתה תמיד בגלל האינטרס, אז אתה כאילו מחפה, אתה אומר, לא, זה בלי תנאים, מה בלי תנאים? מה בלי תנאים? למה אתה אוהב אותם בלי תנאים? בגלל שתנאים אחרים. אין תנאים, רק לא נעים לאנשים, לא נעים לחשוף. לא, אני חושב להגיד מסתכל כזאת. מה? בדרך כלל קורא לאהבה בן והבן. מה אתה אומר? לא זה, אבל... יש הרבה מסבים שאנשים אוהבים בלי תנאים. אתה בטוח בזה, אתה בטוח בזה? שזה בלי תנאים? אבל אני לא בטוח גם שזה בלי תנאים. מה אני שאלתי? מה אני שאלתי? אתה בטוח בזה? מה? אבל לא בטוח גם באפס. אז תגיד שאתה לא, תגיד אולי. אל תגיד לי משפט בוודאות שאתה לא בטוח. לא, הוא לא בטוח. אבל גם באפס שלא לא בטוח. יכול להיות שזה מקום בבין אדם. אתה לא בטוח, אני כן בטוח, מה אתה רוצה? אתה לא בטוח לא בזה ולא בזה, ואני בטוח בזה ובזה. מה אתה רוצה? אז תשאל אותו למה אתה... לא, בדיוק, אז... למה אני בטוח? איך אנחנו יכולים לבדוק שזה באמת ככה? שיקח זמן... בסדר, מי זה אנחנו? אני, איך אני יכול... אני מדבר על עצמך, איך אנחנו? אני לא רוצה לבדוק, תתקע אתה.
זה דברים יותר פשוטים, זה פשוט, זה וזה בשכל. שב עם עצמך, דוגמה, את מי אתה אוהב להתנאים, נגיד? את היד שלך, את היד שלך. את היד, אתה אוהב להתנאים? היד שלך, אתה אוהב אותה בלי תנאים או עם תנאים? מה אתה חושב? את עצמך, אתה אוהב בלי תנאים או עם תנאים? את מה? יש משהו שאתה אוהב אותו בכלל? נגיד הגוף שלך, הגוף שלך, אתה אוהב אותו בלי תנאים? ואם פתאום הוא יהיה חולה ויעשה לך מחלות, אתה תשנא אותו, אבל אתה רוצה להתאבד ברוב כאב. אמרתי לי גם אני הייתי עם חבר שלי, הסברתי לו עליהם, ואנחנו לא עם היד, כאילו מה? היד אני מרגיש באחדות, היא גלה, אמרתי, כל מה שהיא רוצה, היא עושה, אני חובר את האחדות, אני סבבה, אבל אם פתאום תהיה, תפריע. נטל. נטל, נמק, אני יודע מה. שרוב אותה. לא יודע מה. נכון, נכון. זה לא... זה לא יכול להיות זוגים בלי תנאים, אני לא יודע. יכולה, אבל לא עם מישות מוגדרת. יכולה. בגלל זה יש שיווחים בדת. בגלל זה אף אחד לא מצליח למצוא זוגיות, או אחרי שהוא מצא הוא מפרק את זה. למה? כי איכשהו... אף אחד לא מצא. אף אחד לא מצא זוגיות. אף אחד. בגלל זה הם כולם מפרקים את זה? זה אותו סיבה. זה אותו סיבה, זה אותו סיפור. אתה לא יודע מה להחליט, כי אתה אומר, למה לי להחליט אותו? אולי השני, רגע, אולי מחר אני אצא מישהו יותר טוב. אולי זה יותר טוב, רגע, ואולי אם אני אחכה רק עוד שבוע אני אקבל דיל יותר טוב. מה זה נכון? נכון, אנחנו מדברים על זה עכשיו. אני אומר לך, תחתום, ואז אתה נשאר לבד. ואם אתה כבר חותם על משהו, אתה אומר, רגע, רגע, אולי אם אני מתחרט עכשיו, אני עובר לספק השני, אני אקבל יותר טוב. וככה זה ממשיך. אין החלטות. רגע, אין זאת. וגם אם אתה בזוגיות אתה לא מרוצה, אתה רק פשוט מפחד מלסבול במקום אחר, זה כל הסיפור. מבוססת על תנאים? כן. אפילו שאתה הולך, תקשיב, אתה עוד פעם אחת אתה חוזר על משהו במוחלטות, אתה, אני לא מתייחס אליך. אתה קיבלת, תקשיב רגע. צהוב. אתה קיבלת פריבילגיה היום, מסוימת, אל תעבור את הגבול יותר מדי. אל תדבר לי בביטחון על משהו שאתה לא בטוח בו. אפילו שאתה הולך, וזה נראה לך אינטואיטיבי, המוח שלך עושה שם חישובים ושיקולים ועניינים. כשאתה מקבל החלטה של אינטואיציה, יש שם המון תחשיבים וחישובים, ויש שם מלא סיפורים מאחור. אז איך אני יכול לדעת... שזה באמת ככה. אם בסגל עם תנאים, או שזו החלטה... בלי תנאים. אקראית נגיד. פשוט שב עם עצמך, שב עם עצמך ותבדוק. למה אני בחרתי את זה ולא את זה? עד שתמצא את התשובה. אם תהיה בטוח בה, אתה תראה שאני צודק. אם אני מתייחר... נו? שהיה מישהו, הייתי איתו ב... איפה שהוא? שמה. עכשיו היה משהו, חסרות ביתרונות, והיה משהו חסרות. למה היה עניין אותי מה לעשות בראש שם? כי אני הרגשתי קונפליקט. נכון. וזה... איפה שהוא? במקום כלשהו. במקום כלשהו. בזמן כלשהו. נכון. עכשיו הבנתי אותם שם. בתאריך כלשהו. לא, מה רץ בראש? בואו נקוד עם אחי בשביל... זה הכי נכון פעמיים. אז מה פשר ההבחנה בין החתן... מה פשר ההבחנה שאנחנו... שמה זה אחרת, שמה זה... מה פשר ההבחנה שאני עושה? אני עושה. חוץ מזה, לפעמים אין לך איזה שנייה, לפעמים אין לך התלבטות, ואתה עושה התלבטות כדי שיהיה יותר מעניין. זה מה שאמרתי, לא שעשה. מה? זה מה שחשבתי שהוא, אני במה שאמרתי את זה, מה אני אעשה במצב כזה? תספר לי על הכל, כדי שזה, שלא יהיה סתם, סתם, לקחנו. תביא פירושים, עניינים, שיהיה כאילו שיקול, בעד. יהיה יותר מעניין, יותר כאילו. כן, כן. לא, אני אעשה את זה שאני, כאילו, בצד כזה הייתי ממציא איזה משהו, הייתי אבל איך הלב שלך יכול להיות שלם כשאתה יודע שהמצאת אותו? אז זה מאוד פשוט. הנה, אז הבאנו דוגמה. הדוגמה הידועה. מי שיודע, יודע, מי שלא יודע, לא יודע. אז מה בדוגמה הידועה? בדוגמה הידועה, אם אתה מחליט החלטה, ובתוך תוכחה אתה באמת זה לא משנה לך כלום, עכשיו זה לא משנה. אתה עכשיו נכנס למשנה, אבל המשנה נראה לך כלא משנה. זאת אומרת, זה מאוד משנה לך, אבל בתוך תוכחה מאוד משנה לך, וגם בכלל לא משנה לך. ואז אתה גם וגם. אם זה מאוד משנה לך, אז אתה באמת בבעיה, לעשות או לא לעשות. אבל אם בתוך תוכחה אתה בכלל לא יודע שאתה פה. עכשיו תתלבט, תלך, תריב, תכרס, תעשה את כל הסיפור. משנה, לא משנה, כל הברדה. זה עוד לתפיסה ולחשיבה שהיה כל משחק.
משחק רציני, אבל לא. אני מראית אין מראה משחק רציני, אבל כשאתה אומר משחק, כשאתה אומר משחק, כשאתה אומר משחק, יש לזה משמעות שונה עבורך משאני אומר משחק. כשאתה, לא, בסדר, כשאתה X אומר משחק, יש לזה משמעות שונה משאני אומר משחק. למה? כי אצלך משחק נתפס רק כדבר חסר משמעות. טוב, נו, זה רק משחק, בסך הכל משחק. אתה אמרת שהפרשנות שלך, אתה תעשי לי, יש וידאו, אתה אמרת עכשיו מה שאמרת זה פרשנות שלך, זה לא נכון, אני התכוונתי למשחק באמת משחק שלך, והיה להכיל את זה בצורה, אבל ברף מסוים קודם כל, אתה אמרת זה בסך הכל משחק, בסך הכל משחק, לא אמרת זה משחק או, עכשיו, לא, אתה בסך הכל משחק זה הכוונה שיש לי עליו עכשיו, הבנתי, אוקיי, בסדר אתה הוספת אוקיי אמרת, כן, אבל זה בסך הכל משחק. לא, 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 לא. זה לא בסך הכל משחק. זה לא בסך הכל משחק. לא, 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 לא. זה לא בסך הכל משחק, זה משחק. אני אמרתי בסך הכל משחק. אני כבר מכיר את הטיפולת הנפשות הפועלות. אני אומר לך שיש, טוב, נו, זה בסך הכל משחק, זה לא משנה, אתה הולך למות עוד מעט, נו, תתהיה בסדר. לא, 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 לא. זה מביא את הבן אדם למצב של דיכאון, זה, לא. יש פה משחק, וזה משחק על הכבוד, וזה משחק רציני, וזה משחק של חיים עם רגעת, אבל זה משחק. שניים, זה לא סתם משחק. אני חושב שההגרה הזאת סתם סבכת. השם, אותך. אני חושב שזה בגלל גם אנשים אחרים. אני שמח שאתה חושב. עכשיו, אני חושב שלא, אבל אני רוצה להגיד עוד דבר. להגיד, בוא נתייחס לזה כמשחק, זה תיאוריה מעניינת. זה כמו להגיד חלום. השאלה היא איך, לא, לא, זה יותר מורכב, כי פה זה להתייחס כחלום, אתה אומר זה רק חלום. אתה יכול להתייחס לחלום ברצינות, אבל אותו אחד שאמר שהחיים הם חלום, עכשיו הוא בדיכאון ללכת לעבוד בבוקר, כי הוא אומר, מה, אני עובד בשביל חלום? כשאתה חושב שהחיים, כשאתה נהיה רוחני, ואתה חושב שהכל זה אשליה, ואתה רק מתבונן, אז אתה עוד יותר בדיכאון, אתה אומר, מה, אני כל כך הרבה צריך להתאמץ בשביל דבר זמני? מה ההיגיון? אבל אני דיברת על משהו אחר, שאתה גם יכול ליהנות מהמאמץ, כי אתה חווה את זה ברצינות. אני חושב שאני, לדעתי, כשאתה מצמצם את זה, מהיבט מסוים, ככה אני חושב את זה שאתה... את מה מצמצם? פוגן בזה. את מה מצמצם? מה שאתה, אני לא חושב שאתה מצמצם. את מה? באיזה הקשר? מה שאני חושב שאתה מצמצם. באיפה צמצמתי? במילה משחק? משחק. לא! לא, רק אני רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר משהו. המילה משחק, המילה משחק היא מעניינת. לא, למה הוא חושב ככה? אז אני אסביר לך. אבל הוא דיבר. אז מה? אבל אתה צריך לשאול אותי. כן? כן. אוקיי. שאל אותו למה הוא חושב ככה. אהבתי ככה. תראה, אתה לא יכול לחיים ישירות אליו, זה צריך דרך הלוויין. תראה, הוא מתכוון לומר שאם אתה אומר למישהו, תתייחס לזה כאל משחק, יש שני סוגי טיפוסים. יש את הטיפוס שרוצה פתרון מהיר, טוב, תקשיב, כמו עם הצחקן, תקשיב, זה רק משחק, תירגע זה משחק, שחרר לחץ, תעבוד אבל תתייחס לזה כמשחק. אבל זה לא באמת פותר, כי אתה אומר, אבל איך אני אתייחס את זה כמשחק? כי יש משהו עמוק יותר, זה לא... טוב, זה משחק. מה משחק? מרביצים לי, מה משחק? איפה משחק? תחליט, זה משחק או לא משחק? אי אפשר... כאילו, המילה משחק, אם מאחוריה לא עומד משהו מבוסס, אז אתה גם לא באמת יכול לחוות את זה כמשחק. זאת אומרת, כדי להגיע למצב שאתה יכול ממש לרצות לנצח, ובכל זאת שלא אכפת לך להפסיד, זה לא סתם שאתה מאמין שזה משחק, יש משהו מאחורי יותר, יש מנגנון יותר מתוחכם. אתה מבין את הנקודה? זה אומר כמו להגיד למישהו, זה רק אשליה. מה האשליה? אבל שודדים אותי, מה האשליה? אבל אני מחר בבוקר צריך ללכת לאכול ואין לי כסף כי שודדו אותי, מה האשליה? לא, אשליה, אשליה. טוב, אם זה אשליה, למה ללכת לאכול? זה רק אשליה, אני אמות, מה אכפת לי? לא, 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 אתה צריך לאכול. למה? אבל מה זה אשליה? תחליט, אשליה או לא אשליה? יש משהו מאחורה במנגנון שאם יש לך אותו רק אז אתה יכול באמת לחוות שזה גם מאוד משנה וגם ממש לא משנה. זה בעצם מאחורת השקרית. נכון, השקרית זה רק זה השאלה. כן, משהו כזה. טוב, מה הבנת בסיכום? מה אתה צריך לעשות? כן, כן. אני חושב שאני צריך
כדי להגיע למצב שתוכל להיות שלם עם עצמך? יש לי איזה שאלה מסוימת, להשלמת העניין, אפשר? כן, אני אוסיף עוד משהו. פה יש נגיד עניין של אמונה מול שכל. אם מספיק לך אמונה, אז תאמין שזה משחק. אם אתה לא מתפשר על כאילו, אתה אומר, לא, אני רוצה באמת להיות שבע, לא רק לדמיין שאני שבע, אז אתה צריך ללכת לעבוד. שמעת את הדימוי? אם בן אדם אומר, אני רוצה להיות בהודו, אבל אין לך כסף, אוקיי, תזמין את הערוץ של ההודים, שב מהבוקר עד הערב, תיכנס לחוויה. אבל לא, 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 אני רוצה להחזיק. טוב, תיגע בטלוויזיה. לא, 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 אני רוצה שם. שם, אתה צריך ללכת לעבוד? לא, צריך ללכת לעבוד, להזיע, לנסוע, להסתכל, להתחסן, את כל הסיפור. אתה לא יכול לתאר, אבל אני מפחד מהזריקה. טוב, תשאר בבית. אתה לא מוכן להסתכל, אז אתה רק יכול לפנטז. אין לך מה לעשות. אם את נגיד רוצה מישהו, מפחדת להגיד לו את זה, אם הוא לא ירצה אותי ואם פה ואם שם, אז טוב, תסבלי. שמשמע את זה מתחת לאח, אתה יודע לא מתחת לאח? איש שלא מסתכל על הרביע. איפה הוא מוציא את הדברים האלה, אחי? מתחת לאח? טוב, תן סיכום. זה לפני 48 שנה, איך שאלות אתה? זה שאלה מסיימת, אפשר? כן. אותי מעניין למה אתה מתעלם ממני. מה? למה אתה מתעלם ממני? מה מתעלם? כי אמרתי, אתה אפילו לא יודע למה התעלמת, זה פשוט יותר גדול. מילא אם התעלמת באופן סתם. תראה, אני אמרתי, תן סיכום. כן. אבל יש לך שאלה. מה חשוב יותר, הסיכום או השאלה? אז אני אגיד לך, אם אתה תבין את מה שאמרתי, לא תהיה שאלה. לכן חשוב שתבין את מה שאמרתי. אז מה הבנת? הדבר הראשון שהבנתי, העיקר השאלה זה, הדגש על השאלה זה לקבל החלטה ולהיות שלם איתה. לשלם איתה. נקודה ראשונה. נקודה נוספת, שמצד התפיסה השכלית, תמיד אני ארגיש שזה חיסרון. מחיסרון מובנה במציאות. בכל דבר, כשלפעמים אתה חווה אותו יותר, אוקיי. אז מה הפתרון? הפתרון זה... הפתרון זה... רק אם אני... אם אני אבין שאין הבדל בין... או יש הבדל ואין הבדל בין השני. אם תבין משהו שאתה לא מבין מהו. אוקיי. והדרך, אחת הדרכים, אחת השיטות, להגיע לזה, זה לקחת חוויות מאוד פחות ולנסות לחוות אותן ביחד. כי לקחת חוויות מאוד פחות ולנסות לחוות אותן ביחד, זה עצמו הקושי. זה לאיפה להגיע, זה לא איך להגיע. לחוות חוויות מרובות בו זמנית זה כבר מה אתה צריך בסוף, זה לא איך לעשות, זה לא דרך. זה כמו לקחת את הסוף, אמרת אותו במילה אחרת, אמרת את הדרך תגיע לסוף, שתגיע לסוף, תגיע לסוף. לא, איך אני יכול לחוות חוויות הפוכות בו זמנית? אז מה, בשכל אז? לקחת דברים שהם לא דיברנו על הדרך. דיברנו על הדרך, אמרנו איך לעשות. חוץ מלקבע פגישה, אמרתי לך שום דבר. כן, במזוודה קטנה מהר. אבל דיברנו על זה. לא. אני לא זוכר שדיברתי על זה. אמרתי, אתה צריך להשתגע. טוב, איך תשתגע. אבל אתה צריך להיות שפוי אחר כך, אם רק תשתגע, גם להזין שום דבר. צריך להשתגע ולהיות שפוי, בו זמנית. זהו, גם להשתגע פתאום, מה להשתגע? זה מחוץ להשתגע בכלל. זה לא מה שאתה קורא לו להשתגע, זה משהו אחר. טוב, ומה רצית לשאול? רציתי לשאול, אם כל הדברים האלה שאמרת, אם זה נכון שההחלטות הן תמיד א' מבוססות על תובנה שכלית, והמשמעות שלהן שנגיד קשר בין אנשים... על רגשים. הוא תמיד... תשובה? תמיד מוצניע, אבל למה בכל זאת יש אצלי, נגיד, או אצלם את האנשים, שראיתי, יש ההבחנה בין ההחלטה, בין יחס, קשר, מוצניע לקשר לא מוצניע. נגיד שמוגדר כאינטואיציה, החלטה
יש החלטה שכלית ויש החלטה של אינטואיציה. יש, נגיד, איזה שולחן קונים זה החלטה שכלית, ויש דברים אינטואיטיביים, לפי תחושת בטן. אבל כן, למה אני אומר ככה? הוא לא עושה לי את זה, היא לא עושה לי את זה. למה? כי הם לא מבינים את עצמם. מה מגיד לך, אני לא מבין את עצמי? אז הוא אומר לך, לא, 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 זה לפי תחושת בטן. זה מה שאני מרגיש. הוא פשוט לא מבין את עצמו, זה כל הסיפור. הם עושים עמוקים. נכון, הוא לא, אה? לא מודע, אני הסברתי לכם הרבה פעמים, אני הסברתי הרבה פעמים, אתה רואה מישהו, מישהי, אתה מתחיל בראש, השיער מזכיר לי את זה, העיניים מזכירות לי את זה, האף מזכיר לי את זה, זה מזכיר לי את זה, זה מזכיר לי את זה, צורת השירה מזכירה לי את זה, הנוצר מזכיר לי את זה. אתה עושה הצלבות וחישובים, עושה לי את זה, לא עושה לי את זה, ויש מאחורה סיפור שלם. כן, זה במהירות פשוט, הוא לא שמים לזה. אם אתה מספיק מתוחכם, אתה גם יודע למה אתה חושב את זה. אבל אז אתה גם פחות נהנה, כי אז אתה יודע שזה לא יהיה, זה בכלל משהו אחר. אז אתה גם יותר נהנה, כי אז אתה לא תלוי בה, אתה תלוי משהו אחר. אז זה גם פחות נהנה, יותר נהנה, מה שאתה רוצה. הבנו? נמשיך פעם הבאה. תודה. אם אתה רוצה תשובה, תתקשר.